אז היום אנחנו מסיימים את סדרת האיור וטקסטורה. טקסטורה ואיור. ורציתי לדבר על כמה דברים ככה ממש אחרונים, טאצ'ים אחרונים שיכולים להיות נחמדים. אז קודם כל, אחרי שככה הסצנה שלנו כבר גמורה, אפשר להגיד, בוא נגיד שטיפלתי בכל העציצים חוץ מזה. בקד שלא טיפלתי, אבל פה לא הספקתי. אז בואו נניח שזה כבר סיימנו עם זה גם, והכל ככה מרוצים מהתוצאה. אנחנו יכולים לעשות כמה דברים כדי טיפה להפוך את האימג' הזה ליותר יפה אפילו, ממה שהוא כבר עכשיו. ואני כמובן מדבר על כל הנושא של אג'סמנטים, ונושא של משהו שנקרא קאמרה רואו פילטר, עכשיו נות אנחנו נראה את זה גם. אבל לפני זה יש איזשהו משהו קטן שרציתי להראות לכם. אנחנו יכולים כמובן להכיל גם טקסטורה לרקע. וטקסטורה יכולה להיות, כמו שעשינו קצת כאן, טקסטורה יכולה להיות גם בעזרת פשוט מאסק. יכול ליצור פה איזשהו מאסק, אופה, מאסק אחד לרקע. ולקחת איזושהי מברשת, לא משנה, ובעצם להעלים חלקים, אם אני רוצה, נגיד ככה, כדי גם לחבר את הרקע לכל מה שמתרחש כאן. אז יכול להיות שזה טיפה גדול מדי, אפשר טיפה להקטין את המברשת, אפשר להוריד את הפלואו שהוא ב-100, פלואו זה אומר כמה המברשת יורה לנו החוצה את הנקודות האלה, אז אפשר טיפה להוריד את הפלואו, טיפה להקטין אולי, לתת משהו שהוא ממש בגדר אווירה בלבד, אפילו זה יותר מדי. זה מאוד ככה, צריך להרגיש את זה, צריך לראות את זה בעין. אבל גם את הרקע אנחנו יכולים ככה להכניס פה לקטע המגורען הזה שיש לנו. אז אני ככה ממש בפרי סטייל עובר. זהו. ואת מה שעשינו פה לרקע, אנחנו יכולים לבצע גם בפועל לכל הפריים ביחד. אז יש איזשהו קיצור מקשים מאוד ככה יעיל, שאני רגע אראה לכם. אני לרגע מחבא את השכבה של הרקע, של הצבע הרקע, לא של הדבר הזה. אז אנחנו נשארים רק עם האימג' ואני אעלה ככה הכי למעלה, אתמקם פה במעל הלר האחרונה, ויעשה את הקיצור מקשים של קונטרול, אלט, שיפט ו-E. זאת אומרת, כל המקשים, קונטרול, אלט, שיפט ו-E. וזה בעצם יצר לנו פה איזושהי שכבה שכוללת בתוכה את כל מה שיש מתחתיה בהיררכיה. זאת אומרת, את כל העבודה שלנו. אז הנה, אפילו אני יכול עכשיו קצת להזיז אותה, שתראו למה אני מתכוון, יש לנו פה את הלייר הזאת שכוללת כבר הכל. אז זה טוב לכמה דברים, קודם כל לאיזשהו גיבוי אם אנחנו צריכים, או לדבר הבא שאני הולך להראות לכם, שזה קצת לשחק עם הצבעים. אז יצרנו את העניין הזה, אני יכול ממש לצמצם פה את כל ה... אם אני נלחץ על קונטרול ולסגור את התיקייה, אז בעצם אני אסגור את כל התיקיות, זה מה שקרה, הייתי פה כל מיני תיקיות פתוחות, לחצתי על קונטרול, ואז סגרתי אחת מהן, והכל ככה נסגר ביחד. אני יכול ממש להעלים את העין, מכל הדברים חוץ מ... רק כדי להדגים לכם את העניין, חוץ מהלירה האחרונה הזאת שיצרנו, אני פשוט ממש מחבא את העין, הכל, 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 וופ, אפשר גם ככה. ובעצם יש לנו רק לר אחת בלוקה. זאת הלר הזאת שיצרנו עכשיו עם הקיצור מקשים הזה. בואו נחזיר את הרקע שלנו. יפה. אז יש לנו פה בעצם לר אחת, גם עליה אנחנו יכולים לפתוח מסק, ואם בא לנו כן, סתם בשביל הכיף, גם להוסיף אולי איזשהו גריין כזה לאזורים מסוימים. נגיד כאלה, וגם איזשהם טאצ'ים כאלה שהם יכולים להיות נחמדים, ממש בעדינות. לא להגזים עם זה כמובן, יכול להיות שאני קצת הגזמתי, אבל לא נורא.
רוצים את זה לכיף. אז כן, כל מיני כאלה, קצת להוסיף לאווירה. ובעצם מה שהולך לעשות עכשיו זה כמה דברים. קודם כל, אנחנו להתחיל, ניגש למה שאמרנו, לפילטר, ולקמרה RAW פילטר. קמרה RAW פילטר בעצם תפתח לנו פה את ה... אופה, רגע, אני חושב שסימנתי רק את הלייר, סימנתי את המסכה, צריך לסמן את הלייר. אז אני חוזר לפילטר וקמרה RAW פילטר. נתן לזה לעלות רגע. יפה. אז אנחנו רואים פה בעצם את הלייר שסימנו. אם אנחנו רוצים גם לראות את הרקע, שזה תכלס מה שאנחנו רוצים, אז בואו נעשה עוד דבר. יש לנו כרגע את הלייר שלנו ואת הרקע דלוקים בעיניים. אז אנחנו יכולים שוב לעשות את הקיצור מקשים הזה. Ctrl, Alt, Shift ו-E, ולחבות גם להם את העין, ונשארנו מה שנקרא עם האימג' הסופי. ועליו עכשיו נעשה את, את הפילטר הזה. והפילטר הזה, פעם כבר ראינו אותו, ממש בהתחלה אני חושב של התרגולים, אבל הוא גם השתנה מאז, ה-UI השתנה, אז בעצם יש לנו פה את הסרגל הראשי שעוזר לנו לעבור בין כל מיני מצבים, ספוט רימובל, עשיר כתמים, להשתמש בברשים כדי להכיל כל מיני אג'סמנטים, אבל היום אנחנו ניגע בכל מיני דברים טיפה יותר פשוטים, שנמצאים אפילו בפריסטים, ככה כדי שיהיה לנו מהר. אז יש לנו את ה, בעצם את הגרסה שאנחנו הצבנו, שנראית ככה, אוקיי? וכשאנחנו נרחף פשוט מעל כל הפריסטים האלה שיש לנו, ויש לנו פריסטים שקשורים בצבע, בדברים טיפה יותר יצירתיים, כאלה שנקרא creative, כל מיני צבעים וככה, יש לנו גם פריסטים של קרבס, ברגע שאנחנו נרחף עם העכבר, אנחנו פשוט נראה, נקבל את התוצאה. אפשר להוסיף גם כמה פריסטים אחד על השני. אז אני מחפש ככה לראות איזשהו פריסט שיותר מוצא חן בעיניי. יש פה באזורים האלה דברים מעניינים. אז סתם אני עובר ככה אחד אחד כדי שאתם תראו גם את הדברים, איך הפריסטים האלה ככה ממש מהר משנים לנו את ה... את התמונה, תראו את זה נגיד. Black and white זה שחור לבן, כל מיני פריסטים של שחור לבן. Curves, יש לנו ממש פריסט כבר ל-curves, מה שנקרא, ה-adjustment הזה. זה ממש יפה בעיניי. אז כן, אפילו של grain, להוסיף grain, אם אנחנו רוצים להגזים את עניין ה-noise, מקווה שאתם רואים את זה טוב. בזום אני יודע שבטוח לא רואים טוב, בהקלטה הכוונה. אז אני אנסה ככה להתקרב, אופה. להתקרב טיפה. כדי שגם החבר'ה שרואים את ההקלטה יראו יותר טוב. אז כן, כל מיני דברים כאלה. נחמדים. ונהייתם גם איזושהי מסגרת לתמונה. אפשר להוסיף איזשהו וינייט עדין. אחלה, מה עוד רצינו לדבר עליו? אז יש לנו פה כל מיני דברים. עוד דבר שאפשר לעשות, הוספתי את הוינייט הזה, heavy, נחזור לנם. הדבר שרציתי להראות, זה פה בחלק הראשון של edit. אנחנו יכולים לעבור קצת על דברים שקשורים ב-vibrance אולי, על העלות. תראו מה קורה שאני מוריד, אנחנו מקבלים פחות רוויה, פחות חיות. אפס כמובן זה המצב ההתחלתי, ואם אני טיפה יעלה, כן, לא בהרבה, נגיד ב-20, מקבל תוצאה שיותר ככה, אולי עם צבעים חיים, אפשר טיפה לעלות הסטוריישן אולי, ממש, ב-10 אולי. וממש, הדברים פה הם ברמת ה... ממש להסתכל איך הדברים משפיעים. אז אם אני אעלה נגיד את הטקסטורה, ממש אני אגזים את זה, אתם תראו עוד יותר את הטקסטורות פה. אם אני אוריד, אנחנו נקבל מראה יותר פלאטי. אפשר טיפה לחזק, אולי. כן, בכל הדברים שאתם בטוח כבר מכירים.
אז אני יכול לאשר את הדבר הזה. ובואו נראה את הלפני ואחרי. בואו נחזיר רגע את ה... נחזיר גם את הרקע, יש לנו איזשהו רפרנס כזה. אני מסתכל סתם על האזור כאן. אז לפני, צבעים באמת היו נראים לי טיפה דיווים. אחרי, צבעים יותר חיים, יותר saturated. ואפשר קצת לשחק עם adjustments, אז אולי להוסיף curves. בואו נראה. אולי טיפה נבליק פה את העניינים. אז אני עובד תמיד עם ה... מתחיל עם ה-S curve הזה, אני טיפה תופס את האזורים הבהירים ומעלה, ואת האזורים הקיים אני טיפה מוריד. לא בטוח שאני אוהב את התוצאה, זה נראה לי מוגזם מדי. אז אולי אפשר גם לוותר על זה. עוד שעכשיו זה נראה לי טיפה יותר יפה, ככה. בכל אופן, שחקו עם זה, תראו מה יוצא נחמד. עוד דבר שאפשר ככה לשחק איתו זה מה שנקרא Color Lookup, שהוא גם, יש בו כל מיני פריסטים מעניינים. בואו נבחר אחד, תראו, כל מקבל גוון כחול. אפשר ממש לעבור ולקבל כל מיני תחושות שונות, תראו, מעיצוב אחד שעשינו, אנחנו מקבלים פה כל מיני דברים. אז זה גם איזשהו משהו אקסטרה כזה. זה נחמד. אני טיפה יוריד לו את האופסיטי. זהו, שאלות לגבי זה, לגבי כל מה שעשינו. בזמן שאני ככה מדפדף בפריסטים. ושאלות, תרגישו חופשי. ואם אין, אז אנחנו פשוט נסיים לנו להיום. אולי ככה. וזהו, כמובן שאנחנו מוציאים את הקובץ באקספורט, קונטרול, אלט, שיפט ו-W. באקספורט אז, זה נקרא. ואנחנו יכולים להוציא את הקובץ כ-JPEG, ויש לנו איור שלם. אז אחלה, מקווה שהיה לכם מעניין בסדרה הזאת, מקווה שנהניתם לראות את התהליך, מההתחלה ועד הסוף, מאילוסטרייטור, דרך ההשראות שעבדנו איתם, ולפוטושופ להעביר את הקובץ בצורה נכונה, ואז לעבוד עם שכבות בצורה נכונה, בתיקיות, ולהצליל כל מיני סוגים של טקסטורות. תורידו את המברשות האלה של אדובי, הן ממש ממש טובות, Get More Brushes זה מפה. ויאללה, תהנו, תעשו דברים מגניבים, ותראו לי גם, אני אשמח לראות מה אתם עושים. אז זהו להיום.